בעצם יצרתי אומאז' לסיפור כאילו ילדות שלי בבית עם סבתא שלי, זיכרונה לברכה, שחלתה בסרטן השד. השם שלי לינה, מדרום סודאן, ואני עובדת בקושנטה. קושנטה זה מילה בשפה אריתריאית, סריגה. היה לי דודה באילת, היה לה סרטן. שידעו יש לו סרטן, לא היה לו ניתוח. הלכתי לבדיקה הכי במקרה, ובבדיקות שהתגלגלו שעשיתי, אז באמת נמצא גוש סרטני בשד. וכמה שעות אחרי זה, מור אשתי קיבלה צירים, ונסענו לאיכילוב, הפעם בנסיבות משמחות של להביא חיים. הכיסא שלי בעצם מלא בהודעות ששלחתי בוואטסאפ לחברות ולבני ובנות משפחה. הודעות שנעות בין אושר אדיר ואינסופי לבין עצב, ייאוש, תסכול, רחמים עצמיים. והמהלך הזה בין לבין שמשלב בין האושר לבין הכאב בא לידי ביטוי בעצם על הכיסא, בדיוק כמו שהוא בא לידי ביטוי בימים האלה שחוויתי. מבחינתי להביא איזושהי באמת כמות די גדולה של שמלות מקופלות, בעצם אני רואה את זה כקבוצה של נשים שהן ככה מתאחדות לאיזשהו מסר מסוים של הלא לבד. כולם מדברים על העניין הזה של הסרטן, ההחלמה, שזה תהליך נורא נורא חשוב, ולא מדברים קצת על האחרי. לאמא שלי היה סרטן לפני 40 שנה כמעט, ואני יותר זוכרת את הרמת לחץ ההיסטרית שהייתה. הייתי רוצה שלא יהיה פחד. זה לא... שזה יהיה יותר נגיש. באיזשהו מקום לשחרר את העבר וכאילו לייצר משהו חדש, פיזית, אסתטית בגוף. לראות את היופי גם במקומות שהם כאילו מכוערים. את היצירה הזו עשיתי לזכרה של אמא שלי, שנפטרה לפני 3.5 שנים, סרטן שד אגרסיבי מאוד. והיצירה הזו באה לבטא חלק מהמסע הזה, גידולים, התפשטות. הייתי רוצה שזה איפשהו טיפה יטלטל, וגם טיפה ייתן תקווה ויניע אנשים ללכת. יש ברקוד, תסרקו, לכו תיבדקו.